אז אני אעביר את המיקרופון לפרופסור עמוס פרומקין, שאני חושב שבמקרה הזה אפשר לסכם את ההצגה של עמוס למותר לציין או למותר להציג, אבל עמוס הקים את המרכז לחקר מערות ומנהל אותו עד היום, אחד מאורחי האטלס, ונשמע ממנו על האספקטים היותר גיאולוגיים של מערות הגליל המזרחי. יופי, אז אני רוצה קצת לדבר על הפן של ההיווצרות. כשאנחנו אוספים נתונים בעצם, נתונים גולמיים, כמו שהוצגו כאן, שכוללים מיפוי וסקר, אנחנו בסופו של דבר רוצים להבין איך המערות נוצרו. זה אחד הדברים שמבחינה גיאולוגית מעניינים אותנו, בנוסף לכל מיני תופעות אחרות שיש בתוך המערות עצמם. אז חשבתי מתוך שלל הפרטים שיש באטלס, להתחיל באיזשהו מסע שהולך מכיוון ההר, ששם יורדים המים כגשם באזור הזה, ויחד עם הזרימה, עם כיוון הזרימה לכיוון הכנרת, לרדת ו... לדגום את הזרימה הזאת בכל מיני מערות שרואים בדרך. המערות מציגות לנו בעצם קטעים שונים של מסלול הזרימה הזה. מה שיש בצד ימין זאת המפה הכללית של אזור האטלס, שאנחנו רואים כאן את המלבנים שמייצגים את אזורי המשנה. האטלס ככה מחולק לאזורים, וכל אזור משנה יש את המערות שבתוכו. ואני אציג את המפה הזאת גם בהמשך בתור מין מפתח כזה שיגיד לכם איפה כל מערה שאני מדבר עליה נמצאת בתוך האזור הזה, והחץ מראה את מסלול הטיול שאני רוצה לקחת אתכם אליו. אז אם אנחנו מתחילים את הטיול למעלה באזור צומת מירון, אז יש לנו את מערת מרתה שהיא בעצם קמין ודוזי. מה זה קמין ודוזי? זה סדק אנכי, אנחנו רואים במיפוי, המיפוי צריך לייצג לנו את המבנה התלת-ממדי של המערה. אז אנחנו רואים שיש לנו כאן שני חתכים אנכיים שניצבים אחד לשני, ורואים שזה מבנה אנכי כמו מן ארובה כזאת, ויש לנו גם בדרך חתכים אופקיים, כמו החתך הזה למעלה, שהוא בדרך כלל מציג ממדים קטנים, ככה זה באזור הפתח, ולמטה זה גדל לאורך איזשהו סדק, רואים את הממד האופקי. שהוא גדול יותר. אז בתוך קמין ודוזי, המים נכנסים לתוך סדק, והם בדרך כלל נצמדים לדופן, ומרחיבים את הדופן בהמסע, כאשר החלל הפנימי נשאר ריק, תוך כדי ההיווצרות של החלל. אז אנחנו מכירים כאלה קמינים בגליל הרבה, ובאזורים אחרים בארץ נשאר. מעט, כמו באזור אופרה בירושלים וגם בהר סדום, ששם זה קמינים של מלח. אם אנחנו עוברים קצת במורד הזרימה, אנחנו רואים מערה פריאטית. מערה פריאטית היא מערה שנוצרה כשהייתה מלאה במים, עד לתקרתה. והמים בתוכה זרמו בכיוון פחות או יותר אופקי, ואנחנו רואים לכן את המבנה שלה, שהוא מבנה אופקי, כאן רואים את זה בפרופיל. פרופיל זה כשאנחנו חותכים את המערה לאורכה ופורסים אותה על גבי הנייר, ומבט מפה זה מבט על, אנחנו רואים שהמערה קצת מזכירה מין מבנה כזה של נחל שמתפתל, ובעצם מתפתח לאורך מישור שיחוב. מישור השיחוב הזה הלך כאן לאורך הפרופיל, אפשר לראות אותו, וזאת מערה מרשימה שהתגלתה פעם ראשונה בסקר על ידי ולדי. כשמגיעים לבסיס הניקוז, מקום שבו נובעים המים חזרה אל פני השטח, אנחנו רואים מערות נביעה. מערות נביעה, יש כמה באטלס, וצריך לחצות איזשהו מקווה מים כדי להגיע אליהם. אנחנו רואים כאן את המערה בעין כינר ואת המערה בעין תאו. ממש הולכים דרך המים, או השתמשנו כאן בסירה כדי להגיע לתוך המערה ולבדוק מה שיש בפנים ולמפות אותה.
זה הכל היו מערות שלא נחקרו בעבר, הגישה לתוכם היא גישה מאוד קשה. ומערה נוספת היא מערת עינו. מערת עינו, גם כאן צריך להיכנס דרך מקווה מים, ואז מגיעים לתוך מערה שצריך לצלול בתוכה, כשרוצים לבדוק אותה, והיא נבדקה על ידי משה צור נמל שהיה צולל במסגרת המחקר שהוא עשה במערה הזאת, ובבריכה של המערה התגלו בעלי חיים מאוד מאוד מיוחדים, הסומית, סומית הגליל, המין הראשון של הסומית שהתגלה בעולם, התגלה שם לפני כבר מעל 100 שנה, ומתוך זה היה אפשר להגיע למינים אחרים של סומית שנמצאים במערות נוספות באזור מזרח הים התיכון. למשל סומית שמתגוררת בדרום איטליה וסומית שמתגוררת בלוב בתוך מערה, ואצלנו התגלתה במאה הנוכחית סומית נוספת, הלא היא סומית איילון. אז יש לנו ארבעה מינים של סומיות שהם דומים אחד לשני. זה מין סרטן בגודל כזה, שהוא שקוף למדי, אין לו פיגמנטים, ממש אפשר להציץ לו לתוך האיברים הפנימיים. אז זאת סומית הגליל מעינו, וסומית איילון שלנו. קשה מאוד להבדיל במבט כזה בין המינים השונים, אבל החוקרים שהגדירו אותם כמובן יכלו לבדוק את זה מבחינה מורפולוגית. ותמר גיא חיים עשתה עבודה גנטית, בדקה את הגנום שלהם, את ה-DNA, ומצאה שהסומית של סומית הגליל שבעינו היא הקדומה ביותר. היא התפצלה מהחברות האחרות שלה לפני כ-7 מיליון שנה. ומכך, והאחרות אנחנו רואים שהן קרובות אחת לשנייה, זה מוזר. חשבנו במחשבה ראשונה איך זה שסומית איילון יותר קרובה לסומית האיטלקית, לסלנטינה, מאשר לסומית הגליל. אבל זה מה שהתגלה, וזה אפשר לנו לשחזר את ההתפתחות של גופי המים במזרח הים התיכון. הסתבר שהיה אב קדמון לכל הסומיות שחי בתוך הים התיכון עצמו. אבל אז המים של הים התיכון חדרו לכל מיני מערות, כמו כאן, לתוך עין נור, כאשר המים הגיעו מהים התיכון לתוך הבקע, חצו את עמק ישראל, הגיעו לתוך הבקע, חדרו לתוך המערות, מערכת הקרסטית, והסומיות המשיכו לחיות בתת הקרקע, בתנאים שהתאימו להם. אחר כך הם הגיעו גם לאזורים אחרים, כמו למערת איילון ולמקומות האחרים, ובסופו של דבר הים התיכון מפלסו ירד, והוא נעשה מאוד מאוד מלוח, והאב הקדמון נכחד. מי נשאר? רק הסומיות שמצאו מקלט בתוך המערות, רק ארבעת אלה, וכל אחת עברה אבולוציה בנפרד והפכה להיות מין עצמאי שכולם שייכים לאותו סוג, כולם צאצאים של אותו האב הקדמון. אב הקדמון חי בים, אז אנחנו לא חושבים שהוא היה כל כך שקוף. הצבע הלבן הזה והשקוף הוא תופעה של מערות. אז כנראה כאשר הם נכנסו לתוך החללים התת-קרקעיים, הם איבדו את הפיגמנטים, כי הם לא צריכים את זה. אז בעצם אין סיבה להניח שהסוגיות הקדום עדיין לא מצאו את האב הקדמון עצמו. האב הקדמון עצמו כנראה נכחד באירוע המסיני. האירוע המסיני... אני מתכוון יכול להיות שיש בעצם חסיונים כאלה שחיים נגיד רוב לפה, שהם יותר קרובים לגיל לצורך כאן לסומית של הגליל, מאשר שסומית הגליל קרובה לסומית באיטליה. בתיאוריה כן, אבל עוד לא נמצא. היות וזה בעל חיים די גדול, אז מבחינים בו כשהוא קיים. לא תמיד, זה לוקח זמן, אבל לאט לאט מוצאים את החבר'ה הקיימים, ועדיין לא ידוע על קרוב שלהם. וזה לא בעל חיים היחיד שמספר לנו את הסיפור הזה. יש בעלי חיים אחרים, סרטנים אחרים שהם יותר קטנים
ומספרים לנו את הסיפור הדומה הזה של חדירת מים לבקע, ואיתם בעלי החיים שנותרו לנו כמאובנים חיים בתוך המערות. אני אעבור לסיפור נוסף, שכאן אני בונה על מה שבועז אמר. זו הייתה הקדמה מצוינת על מערת ברניקי, שהכרנו אותה, כפי שבועז אמר, ב-1989, בסקר הראשון, המיפוי הראשון, שכלל את כל החלקים האפורים והשחורים שיש פה, עד אשר, שוב, זה מבט מפה, וזה מבט של פרופיל, או של חתך אנכי שעובר בצורה כזאת. ואז, בשנים האחרונות, שמש בחר לטפס באחד המקומות, בנקודה הזאת, בחתך האנכי. זה טיפוס אנכי שנעשה בשיטה אלפינית של יתדות וחבלים, והוא התקדם בצורה כזאת, לאורך הסדק הזה, התקדם כלפי מעלה. אתם רואים כאן את הגובה שהוא עשרות מטרים, יש כאן קנה מידה, התקדם עשרות מטרים כלפי מעלה על קיר אנכי, וזה במבט מפה בתוך הצבע האדום הזה, ואז הוא הגיע בראש הערובה הזאת להסתעפויות, והוא הסתעף מכאן לשני כיוונים, רואים כאן את המחילות שהולכות לכיוונים שונים, ואולמות ענקיים. אולמות ענקיים שלא הכרנו כאלה במערת ברניקי קודם. למערת ברניקי היה צורת מבוך, אבל החללים היו קטנים יותר. ופה פתאום התגלה מין אולם כזה גדול, לא בראש הערובה האנכית, אלא קצת הצידה. אחר כך המערה הולכת ומצטמצמת למחילות מאוד מאוד צרות וקשות לגישה, כאן במפה וכאן בחתך. שאלנו את עצמנו, איך דבר כזה נוצר? מבנה מאוד מאוד מוזר. ואז בא רועי רודד, שהסתכל על כל המערכת וגם מערות נוספות בזמן הדוקטורט שלו. רועי גם כן היום בפוסט דוקטורט בחוץ לארץ, לכן הוא לא פה. בכל אופן, אנחנו רואים כאן את המבט שהוא הסתכל על כל ההר. זה צילומי רחפן של בועז לנגפורד, ועל כל המערכת הזאת שרואים שיש בה סלע קרסטי, סלע גיר, ומעליה כיפה של סלעים אטומים, סלעים אטומים יחסית, שחבורת הר הצופים ותצורת הורדוס, וכאן רואים מבטים שונים. אנחנו רואים שהפתחים של המערות כולם נמצאים בסלע הקרסטי, כמובן מתחת לכיסוי האטום של הקרטון שנמצא מעל. עוד רמז לסיפור זה חמי טבריה שנובעים כאן בטמפרטורה של 60 מעלות ומליחות יחסית גבוהה ויחסית הרבה פחמן דו-חמצני בתוך המים. ורועי רודד, שהוא מודליסט, בנה שורה של מודלים ממוחשבים, שעל בסיס הנתונים הקיימים פה הוא הצליח להבין את ההתפתחות של המערות האלה. מה הוא אמר? המים הגיעו מלמטה, זוכרים את אותה ערובה ששמש טיפס בה? אז המים מגיעים בערובה, מגיעים למעלה, ואז מתפשטים לצדדים מתחת לכיסוי הזה של הסלעים האטימים, ולפי המודל יוצא שהאולמות הגדולים צריכים להיות לא בדיוק בנקודה העליונה של הערובה, אלא בצד. מרחק של כמה מטרים הצידה. וזה בגלל התהליך מתרחש, בגלל ההתקררות של המים החמים שבאים מלמטה, כמו בחמי טבריה של היום. המים באו כאן בעבר וכאן התחילו להתקרר כשהם התפשטו לצדדים בזרימה רדיאלית מראש הערובה הזאת, ותוך כדי ההתקררות מים נעשים אגרסיביים. נעשים יותר חומציים מאשר הם היו קודם, כי קודם הם כבר ניצלו את כל יכולת המסע שלהם בדרך כשהם עברו בתוך הסלע. אז הנה יש יכולת המסע חדשה ואולמות חדשים, והוא גם הוכיח שבצורה כזאת יכולים להתפתח מבנים של מבוך, כמו שאנחנו רואים באמת במערת ברניקי.
עוד שאלה ששאלנו את עצמנו הייתה, מה השפעת הסלעים הוולקניים? יש לנו כאן מערכת וולקנית עצומה שנקראת חרת אשם, שהקצה שלה נמצא בגליל המזרחי. איך זה משפיע על המערות? וכאן פתאום מצאנו שקעים באזור מרות, זה בחורבת קציון, ובחורבת קציון, מלבד הארכיאולוגיה המדהימה, זה למשל משקוף מאותר שיש כאן, הוא חוסה בצילו של קיר. עכשיו, מה זה הקיר הזה? הקיר הזה הוא אולי בנוי בראשו, אבל רובו ככולו זה קיר של בזלת. קיר של בזלת, מה עושה קיר של בזלת? בתוך סלע גיר, כל מה שמסביב זה סלע גיר. אז מתברר שזה דייק. דייק, כידוע מחדר של לבה שחדרה לתוך סדק, או מגמה שחדרה לתוך סדק, והתקשה ונשאר כאן, ומשני הצדדים יש שקעים, כאילו שהיו כאן מערות שהתמוטטו, רואים את השקעים כאן בחתך אורך, וכאן במפה טופוגרפית סכמטית, והדייק עובר באמצע. זה נתן לנו רמז שיש איזה קשר בין הוולקניזם לבין המערות כנראה. אז המשכנו לחפש ומצאנו מערה וולקנית, בתוך הערוץ של נחל מרות, וכאן המיטה יושב בתוך המערה הוולקנית הזאת, שנמצאת בסלע סקוריה, מאוד מאוד נדיר דבר כזה. בארץ ישראל זו המערה היחידה, לפחות במערב, בגולן אפילו אנחנו לא מכירים כזה דבר. ואז ספרנו את כל החללים והשקעים שישנם באזור הזה. זאת מפה גיאולוגית וזה צילום לוויין, ואנחנו רואים כאן את השקעים מסומנים והמערות בתוך האזור הזה, והתברר שיש כאן יחסית לא מעט תופעות כאלה של שקעים שנוצרו כנראה כתוצאה מהתמוטטות של איזשהו חלל. ואז בצילום אוויר ישן שמצאנו משנות ה-40, ראינו איך זה נראה בפני השטח, שבתוך מדרון יש איזה שהם שקעים חשודים, והשקעים האלה מתחברים למערכת של העתקים. רואים כאן את העתקים, אבל כאן סימנו אותם בקווים כחולים, וגם כאן יש שקעים שמוגבלים בשני העתקים, ועכשיו נגדיל את התמונות האלה, נסתכל בצילומי קרקע של המלבנים הסגולים, וככה זה נראה. כן, יש פתאום שקע התמוטטות, ואם לא נזרים אפשר ליפול פנימה לתוך השקעים האלה של ההתמוטטות, איזה שהם מערות שתקרתם התמוטטה, והשאלה איך הדברים האלה נוצרו. אז כאן אחרי שאריאל הגיע עם הרחפן יכולנו לעשות מין מיפוי של DTM, Digital Elevation Model, של השקעים. אנחנו רואים כמה שקעים כאלה ואיזה מין שקעים אלה, זה עם הדייק באמצע. רואים פה גם את העצים שנמצאים בסביב השקעים האלה, ושמנו אותם על גרף, זה אולי היחיד שאני אראה, פשוט כדי להראות שיש כאן משפחה אחת עם הג'ובות של הגולן. מכירים את הג'ובות, שהבולטת בהם זו הג'ובה הגדולה, שהיא היום נוחה לגישה בכביש שמוליך למסעדה, אז רואים כאן משפחה אחת של הג'ובות של הגולן והג'ובות של הגליל. אז מסתבר שיש לנו ג'ובות בגליל, דבר שלא היה ידוע קודם, ובדקנו את התפוצה שלהם לאורך כל המדרון המזרחי של הרי נפתלי, כאן זה עמק החולה, הגיאולוגיה פחות או יותר אחידה, למעט זה שיש לנו כאן סלעים וולקניים שמסומנים בסגול אדום, וככה זה נראה בחתך עם השקעים האלה, והתברר שדווקא באזור הסלעים הוולקניים יש כאן הרבה מאוד מערות. ההיסטוגרמה הזאת מציגה כמות של מערות. יש מערה אחת כאן בצפון, מערת נזר, והרבה מאוד מערות באזור שיש וולקניזם. אז התחלנו לשאול באמת שוב, מה עושה הוולקניזם כאן? איך הוא תורם? והבאנו את אלדד לוי ונדב ברונשטיין שיעשו עבודה גיאופיזית כדי לפענח מה שיש בתת הקרקע. אז כאן יש חתך גיאו-חשמלי שמלמד אותנו מה קורה, ואנחנו רואים שיש כאן מתחת לשקעים האלה, יש כאן סלע גיר, ורואים את התופעה הזאת של הדייק. אני לא אתעכב יותר מדי, וגם סקר מגנטי, שבו שוב רואים את
תופעות כמו הדייק, פה בולט מאוד, וגם כאן איזשהו חוסר בחומר, איזשהו חלל תת-קרקעי, והכל בהקשר לשקעים האלה. אז התחלנו לאט לאט להבין שיש כאן איזשהו עסק שגם מושפע מוולקניזם וגם מושקע מהפעילות הטקטונית, מאותם העתקים ושברים, ואז יצרנו איזשהו מודל מאוד מאוד סכמטי שיכול להציג איך נוצר חלל בתת הקרקע, וכאן בשורה התחתונה רואים את החללים בתת הקרקע, חלל תוצאה מתנועה של העתק, העתק נורמלי או העתק שזז בתזוזה אופקית, כמו שיש כאן, אז העתקים יכולים לייצר חללים, והחללים האלה מופיעים כאן, וכשיש התמוטטות, בסופו של דבר, אז ההתמוטטות מביאה להיווצרות שקע למעלה, מעל החללים האלה. אותו דבר יכול גם להתרחש בגלל סיבה של וולקניזם או סיבה של קרסט, שיוצרים חלל בתת הקרקע. אז קרסט כבר ראינו, אבל איך תופעות וולקניות יוצרות חלל? אז כאן השערה הטובה ביותר שקיבלנו מהספרות, הצמד הזה שפרסם את זה דווקא באזור הוואי, זה שיש עלייה של מגמה שדוחפת בעצם את הקירות של הסדק. הצידה, כאן עמק החולה הוא מקום רגיש, הכל יכול לזוז הצידה, ואז היא יוצרת איזושהי פתיחה של חלל, החלל הזה מתרוקן ממגמה בירידת המפלס, ואז ירידת הלחץ, ואז כל העסק מתמוטט, הדייק יכול גם לעלות מחדש, ואז יש לנו היווצרות של חלל וולקני. אז אם לסכם, רוב המערות בגליל נוצרו בתהליכים קרסטיים, אבל המים שיצרו את המערות זרמו בכיוונים שונים, גם למטה, בקמינים, גם אופקית במערות הפריאטיות, וגם כלפי מעלה, דוגמת הרברניקי, ומים שעלו מעומק רב יכלו לפעמים לייצר מערות מבוך, שהיו להם התכונות המתאימות. ובמקומות של ווקניזם וטקטוניקה, תופעות האלה יכולות להגביר את ההיווצרות של המערות, כפי שראינו. תודה.